דף י. ובזה יובן, סוף הדף, ובזה יובן הכתוב, ויצר השם אלוקים את האדם, עפר וכו', ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. ופשוטו של מקרא ודאי הוא כתרגומו, ואבת באדם לרוח ממללה. ורצה לומר שכאשר היה הגוף לבדו, היה עדיין עפר ממש, בלא שום חיות ותנועה. וכאשר נופח בו נשמת חיים, אז נעשה איש חי להתנועה ולדבר. ועיין רמב"ן בפירוש התורה. אם כן, הפשט של הפסוק שעוסק בבריאת האדם הוא שהקדוש ברוך הוא לקר אפר מן האדמה, מן האפר בתא אל האפר תשוב, וכשהוא רצה שהאפר הזה יהיה דבר חי, איך מרגישים חיים אצל האדם? על ידי תנועה ועל ידי דיבור, רוח ממללה, זה התרגום של אונקלוס, שהוא הפך להיות רוח מדברת. אז הוא הכניס בתוך גוש אפר זה נשמה, ומכוח הנשמה האדם הפך להיות יצור חי. זה הפשט. מה אומר לנו הרמב"ן, הערה 22? כי יאמר שיצר את האדם אפר מן האדמה, והיה מוטל גולם כאבן דומם, והקדוש ברוך הוא נפח באפיו נשמת חיים, ואז חזר להיות נפש חיה שהתנועע בה. ואחרי שיצרו בהגשה, נפח באפיו נשמת חיים מפי עליון, להוסיף הנפש הזאת על היצירה הנזכרת. ויהיה האדם כולו לנפש חיה, כי בנשמה הזאת ישכיל וידבר, ובה יעשה כל מעשה, וכל הנפשות והכוחות לא תהיינה. זאת אומרת, לפי הרמב"ן, הבריאה של האדם הייתה בהדרגה. בהתחלה הפך, אחר כך נפש, ולבסוף נשמה. כן? לאט לאט. החיים מתגלים בהדרגה. לאט לאט. בסדר? זה הפשט. ככה אומר נפש החיים. אבל הוא אומר שזה הפשט, אבל זה לא הסוד. למה? כי אפשר לדייק מן הפסוק הזה יותר ממה שאנחנו הבנו. הפשט נשאר נכון, אבל יש בפסוק הזה סוד. מה הסוד? אמנם בקרא ויהי באדם לא כתיב, אלא ויהי האדם. מה הדיוק שבפסוק? לפי ההסבר שבינתיים למדנו, היה צריך להיות כתוב ויהי באדם נפש חיה, ולא ויהי האדם לנפש חיה. כי מה כתוב? ויפח באפיו, באפיו נשמת חיים. זאת אומרת, באדם שהוא היה עפר, עכשיו יש חיים. אז לפי הפשט היה צריך, באמת אם היינו מסתכלים רק על הפשט, היה צריך להיות כתוב ויהי באדם נפש חיה, אבל לא ככה כתוב. כתוב ויהי האדם לנפש חיה. לזאת יש מקום לפחשו על פי שנתבאר שהאדם בנשמת החיים שבתוכו הוא נעשה נפש חיה לריבוי עולמות אין מספר. אופה, הסוד הוא משהו אחר, הוא הרבה יותר גדול מזה. שהאדם עכשיו הופך להיות נשמת החיים של העולמות. ויהי האדם לנפש חיה. לנפש חיה למי? למי האדם נהיה נפש חיה?
הבנתם את הסיפור? זה פהפכה עולמית, מה שהרב כאן כותב. זה על פי תורת הסוד. שהאדם הוא מרכז הבריאה, אבל לא המרכז במובן שהוא שולט בארץ והוא שולט על הטבע. זה ההבנה החיצונית, שהיא נכונה, אבל היא חיצונית. אלא האדם הופך להיות הנפש החיה של העולם, של כל העולמות. זאת אומרת שעכשיו על פי מעשיו, דיבורו, חייו, מחשבותיו, הכל קורה. כן? יש קורה משהו בקוסמוס, כך, אתה רואה? זה האדם. יש לו השפעה או שמתחיל ממנו? תסביר מה ההבדל בין שני המשפטים שאמרת, יש לו השפעה או זה מתחיל ממנו. אני עושה משהו, יש לו השפעה, אבל ההשפעה הראשונה שאני מקבל מאיפה? ההשפעה של מי? של האדם? מי הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא מזרים בך חיים, והחיים שהוא מזרים בך הם עכשיו עוברים דרכך ומשם ממשיכים לזרום לכל העולמות. איך הקדוש ברוך הוא מחיה את כל העולמות? דרכך. זה החידוש העצום שכתוב פה. אומנם בקרא ויהי באדם לכתיב, אלא ויהי האדם. לזאת יש מקום לפחשו על פי שנתבאר שהאדם בנשמת החיים שבתוכו הוא נעשה נפש חיה לריבוי עולמות אין מספר, שכמו שכל פרטי הנהגות הגוף ותנועותיו הוא על ידי כוח הנפש שבקרבו, כן האדם הוא הכוח ונפש החיה של עולמות עליונים ותחתונים לאין שיעור, שכולם מתנהגים על ידו. אופה, זאת התזה הזאת, היא האנטיתזה של הפילוסופיה היוונית. כי לפי הנחת היסוד של הפילוסופיה היוונית, העולם קדמון, האדם הוא פה מונח בעולם, והוא נמצא בתיאטרון, והוא לא משפיע על שום דבר, והוא לא קשור לעולם באופן מהותי, הוא בכלל לא קשור לעולם באופן מהותי. לכן אגב, אתם מבינים מה ההשלכה הנוראה של התפיסה הפילוסופית? אין שום אחריות. לא, אין שום אחריות, בדיוק. אין שום אחריות. אם קורה משהו בעולם, מה אתה אומר? גורל, מקרה, מזל. יש הרבה אנשים היום משתמשים במילה מזל, לא יודע אם אתם יודעים. זה לא המזל שלי, זה כן המזל שלי, לא המזל שלי, כן המזל שלי. לא שמים לב, אבל הם נפלו בפח. פעד, מזל, מזל. זו, אין לי אחריות, אין לי אחריות. אני אעשה. זה עבוד. אין שום אחריות לאדם. לכן כל פילוסוף יכול להיות מושחת. הרבה היו מושחתים בקנה מידה שקשה לתאר בכלל. אני לא יודע אם אתם יודעים את זה. הפילוסופים היו גאונים בשכל, אבל חלק בחיים שלהם היו אנשים מושחתים טוטלית. טוטלית. זאת אומרת, לא הייתה להם שום בעיה. למה? איך אתה עזר אותה? מצד אחד אתה מדבר על האמת, ואתה מדבר... איך אתה? אין אחריות. אחריות, אין אחריות. מה אני קשור? אני לא מה... אבל עכשיו שבדיוק אתה מחזיר את האדם למקום הנכון שלו, אז יש לו אחריות טוטלית. טוטלית. וזה מה שהתורה אומרת. מבול. מה לעשות? קרה, היה שיטפון בעולם. לא, האדם השחיל כל בשר דרכו לארץ. ותמלא הארץ חמס. יש אחריות טוטלית לכל מה שקורה. כן. כל אחד יש לי המדרגה שלו, הוא משפיע בעולמות. ברור, אתה צודק. בוודאי שההשפעה היא שונה מאדם לאדם. ככל שאדם הוא יותר כללי, אז השפעתו היא יותר רחבה. ככל שאדם הוא יותר פרטי, אז השפעתו היא יותר
מצומצמת, היא יותר מוגבלת, נכון? זה ברור שזה נכון. אתה צודק, נכון. לא כל אדם יש לו אותה השפעה. אדם הראשון, למשל, יש לו השפעה. לא רק קוסמולוגית, לא רק עולמית, אלא יש לו השפעה גם של כל הדורות. זאת אומרת, תראה עד ליחן ההשפעה שלו, עד היום אומרים לך, צריך לתקן את חטא אדם הראשון. עד היום. מה זאת אומרת? זאת אומרת, מה, הוא, כמה זה, כמה המעשה, המעשים שלו השפיעו? השפיעו עד התיקון, עד שאנחנו נגיע למצב שלא תהיה מיטה. שאנשים לא ימותו. כל עוד אנשים מתים בעולם, זה אומר שלא הצלחנו לתקן עדיין את חטא אדם ראשון. כי זה קרה עם החטא שלו. זאת אומרת, זה השפעה אדירה, נכון? כי הוא מאוד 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 כללי. הוא עולמי, הוא עולמי במקום ובזמן. קשה, קשה לחשוב שמעשים שלנו משפיע איכשהו על למשל מיליאדי דגים מתחת לימים, אוכלים אחד לשני, שוחים, ואנחנו כאן משפיעים עליהם. מה הקשר? זה הקשר. הקשר שבסופו של דבר כל המציאות העולמית זה הופעת חיים. בשאלה טובה מה שאתה שואל. מה זה מה, מה, מה בעצם זה החיים? מה זה העולם? עולם זה הופעת חיים. דגים, שחיים, הם רוצים לחיות. למה דגים דורפים אחד השני? רוצים לחיות. למה בג'ונגל האריה חייב זה? כי הוא רוצה לחיות. הכל רצון לחיות. מה שתסתכל ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה, יש רצון לחיים. למה יש רצון לחיים? כי יש רצון לאלוקות. אנחנו קוראים לקדוש ברוך הוא אלוקים חיים. יש רצון לאלוקות. רצון לאלוקות, התרגום הטבעי הוא רצון לחיים. התינוק רוצה לחיות. אז הוא בוכה, הוא רוצה לנוק, הוא רוצה לחיות. הוא רוצה אלוקות. ככה זה. הרצון לחיים. זה רצון לאלוקות. עכשיו, האדם, כן? הוא בעצם הצינור שדרכו החיים האלה מתגלים בעולם. הוא יכול להשפיע רצון לחיות או חוסר רצון לחיות. הוא יכול לסתום צינורות של חיים. הוא יכול. האדם הוא צינור של חיים. הוא פותח את ידיך, הוא מסביע לכל חי רצון. איזה רצון? לחיות. זה הפסוק אומר, הוא פותח את ידיך, הוא מסביע לכל חי רצון. מה? רצון לחיות. עכשיו האדם הוא מחזיק את הברז, להוסיף חיים, לגרוע חיים, להזרים חיים נקיים, להזרים חיים שבינתיים נטמעו נגועים. הוא מחזיק את הברז. זה כל הסוד של בריאת העולם. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו. הוא הטיל על האדם, כשאומרים שהאדם הוא שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, זה לא מילים. זאת אמת מאוד גדולה. הנה תראו, בואו תראו את הפלא הגדול הזה. עם ישראל בסוף הגלות קמו ואמרו, רוצים לחיות. רוצים לחיות. די, נמאס לנו. כל הזמן מונעים מאיתנו חיים. נכון? הורגים בנו, הנה מחר זה יום הקדיש הכללי, הורגים בנו מיליונים. אני חושב שמישהו פעם ראיתי שעשה חשבון שהרגו במשך 2000 שנות גלות 200 מיליון יהודים. אני חושב שנעלמו. לא ייתכן. מה? אני חושב ש... נעלמו. קצת נעלמו. יכול להיות. חשבון. כן, לא יודע בדיוק אם הרגו, למרות שאנחנו לא יודעים לעשות בדיוק את החשבון, אתה יודע? במשך הדורות להגיד כמה הרגו בדיוק באינקוויזיציה וכמה בדיוק הרגו בכל, לא יודע, יכול להיות נעלמו, נגיד חשבון 2000
200 מיליון. מכל מקום, רוצים לחיות, רוצים לחיות, די, די, רוצים לחיות. באותו רגע שבה התעורר הרצון הכולל בחיים, החזרנו לארץ חיים. ארץ ישראל נקראת ארץ החיים, נכון? ארץ החיים. במשך 2000 שנה פה ראית חיים? מה ראית פה? ראית קטסטרופה, ראית שממה, ראית חורבן, ראית מלחמה, ראית כלום. עם ישראל רוצים לחיות, פתאום הרצון הזה הזרים חיים. ואתם הרי ישראל, ענפיכם תישאו, פריכם תיתנו, לעמי כי קרבו לבוא. באותו רגע שהעם קרב לבוא ורצה לחיות, פתאום חיים. וכל קושי, כל בעיה, כל צרה שלא תבוא, כל מכשול, כל נסיגה, הכל, זה אומר שמשהו משתבש ברצון לחיות. כמו בגוף האדם. הרבה פעמים על אנשים שהם נהיו חס ושלום מאוד חולים וכו'. אתה שומע שאומרים שהוא הבן אדם אמר די, הוא לא רוצה לחיות. מה, אתה חושב שכשאדם משדר דבר כזה זה לא משפיע עליו? זה הגוף כאילו עובד מנותק מהרצון של האדם? אתה טועה. לגמרי טועה. אתה לא בעניינים בכלל. הכל תלוי במה שאתה משדר. זה כמובן תשדורת פנימית. זה מסר פנימי שאדם מוסר לעצמו. הרוצה לחיות. אז אתה רואה לפעמים שאנשים קמים ויש להם כוחות אדירים. אתה לא יודע מאיפה הם מצאו את הכוחות האלה. מישהו סיפר לי שהבן של אותה אישה שיש עכשיו עליה כאן הודעת זה, לא לפני הרבה ימים היא הייתה בבית חולים, היא מאושפזת במצב מאוד מאוד קשה, נתנו לה המון תרופות בגלל שהיא מאוד מאוד סבלה, עברה ייסורים מאוד קשה, והגיעו, והיא הייתה כל הזמן על המיטה, לא זזה, עם המון צינורות. ביום אחד הגיעו שני חבר'ה לבית חולים, אחד עם גיטרה ואחד עם חליל, ובאו לשמח את החולים. איזה חסד. טוב, אז אחד התחיל לנגן, היה שם חולה בן 75 שהוא ראו שהוא מתחיל לנגן. בהתחלה הוא לא רצה בכלל להתקרב, אחר כך הוא התקרב והוא התחיל לשיר. החולה בן 75 התחיל לשיר. ומה הוא שר? על מנגינה שהם ניגנו הוא שר את החיים שלו. התחיל להגיד מילים, למה יש כל כך הרבה צרות ולמה אני צריך לסבול. הוא היה שקר כל החיים שלו. בשלב מסוים הם ניגנו איזה ניגון של קרליבך, היא קמה מהמיטה. לא האמינו. זאת אומרת, אתה רואה שיש דברים שפתאום מחזירים את האדם איזה מגע עם החיים, עם... לא, הנשמה היא, יש לה כוח לצאת את הגוף. זה כמו שאהרון היה נושא את נוסף. כשעברו את הירדן, הכהנים לא נשאו את אהרון עם לוחות הברית. אהרון נשא אותם. הם עברו מעל הירדן. למה? כי אהרון עבר אבי. זאת אומרת, זה הנשמה, זה התורה. הנשמה נושאת את האדם. התורה נושאת את האדם. קשה למצוא את המנגינה של אותו נשמה. נכון, אתה צודק, צריך באמת לפעמים, זה נכון, אתה צודק מאוד, את המנגינה, את הצלילים. עכשיו, זה לא חייב להיות רק מוזיקה, זה כל מיני דברים שכשאתה מפגיש את האדם עם הדבר הזה, פתאום משהו קורה לו, משהו מתעורר אצלו. יש המון סיפורים כאלה.
פעם אדם פגש מצב, פגש אדם, פתאום הוא התעורר לחיים. פרק ומה שעלתה ברצונו יתברך שמו, להחכיב את האדם התחתון לראשי העולמות עליונים שהתנהגו על ידו. כן, הוא רוצה להסביר את זה, את העניין הזה בדיוק כשאנחנו דיברנו עליו. כן, נפש החיים רוצה להסביר את זה. כי ידוע בזוהר ובכתבי הארי ז"ל בסדר השתלשלות והתקשרות העולמות, שכל עולם הוא מתנהג בסידור מצבו וכל פרטי ענייניו כפי נטיית כוח העולם שעליו, שמנהיגו כנשמה את הגוף, וכן הולך על זה הסדר גבוה מעל גבוה עד הוא יתברך שמו נשמת כולם. טוב, אז מה שמזכיר פה לנו נפש החיים זה תפיסת עולם תורת הסוד, שאומר שבעצם מה שאתה חושב שמפה, כן, מי העולם שלנו, כן, עד לעולם העליון, כאילו באמצע ריק, כאילו אתה יודע, יש את העולם הזה ויש את העולם הבא, ובין זה לבין זה כאילו ריק, כי אתה בעיניים שלך לא רואה כלום. אז זה כאילו יש לך את העולם הזה ואת העולם הבא, ובין העולם הזה ובעולם הבא מיליונים של קילומטרים, נכון? אז זה לפי חוכמת תורת הסוד זה לא נכון, אלא כל עולם זה שרשרת, בעצם כל העולמות זאת שרשרת אחת גדולה. יש את החוליה העליונה ויש את החוליה התחתונה, אבל זו שרשרת אחת. עכשיו, חלק מזה אתה רואה, חלק מזה אתה לא רואה. למה? כי זה הבעיה שלך, כי אתה לא מספיק חכם ומשכיל ומתוקן כדי לזכות לראות לא בעיניים חומריות אלא בעיניים רוחניות עולמות נוספים. אבל למשל, יש אנשים שרואים את עולם המלאכים. אברהם אבינו, הוא רואה מלאכים. זאת אומרת, זה, הוא רואה מלאכים. לכן חכמים אומרים שכשהמלאך בא לדבר עם הגר במדבר, היא בכלל לא מופתעת. למה? כי היא הייתה רואה את זה, אברהם אבינו, מסתובבים פה שמאלה וימינה. אז היא לא מתפלה. זאת אומרת, יש אנשים שרואים עולמות עליונים, הם רואים עולמות וגבי, על גבי עולמות, על גבי עולמות, על גבי עולמות, כשרשרת. אז זה עובד בצורה כזאת. עכשיו, העיקרון אומר ככה, שכל עולם עליון הוא בעצם מושך, הכוונה, מקיים את העולם שמתחתיו. עולם נמוך לא יכול להתקיים בלי עולם שמעליו, שמחיה אותו, כמו שגוף האדם לא יכול להתקיים בלי הנשמה שבו. הנשמה זה העולם שמעל עולם הנפש, מעל עולם הגוף. אז הכל ככה זה עובד. יש פה שרשרת, כן, קוראים לזה חוכמת ההשתלשלות. כלומר, איך מהעולם הכי עליון לאט לאט עולם, אז בתורת הסוד לומדים על כל העולמות שנובעים מן העולם העליון ויורדים זה אחר זה, זה אחר זה, זה אחר זה. זה כמובן גם החלום של יעקב אבינו, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע שמיימה והקדוש ברוך הוא ניצב עליו. זאת אומרת, בעולה במדרגה הכי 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 עליונה, שאף אחד לא מגיע לשם, נמצא הקדוש ברוך הוא, שהוא מחיה, ואתה מחיה את כולם. טוב, הוא מתיב לכל. זאת אומרת, הוא נותן את החיים, את הכוח הראשון, משם זה משתלשל, וזה יורד, זה יורד, זה יורד, עד שזה מגיע לעולם שאנחנו מכירים אותו, והוא נראה כמו שהוא נראה. אבל העולם הזה, בכל הפרטים שלו, העולם שבו אנחנו נמצאים,
בכל הפרטים שלו, הוא מחובר לעולמות שמעליו ושמעליו ושמעליו ושמעליו, עד שמה תגיע בסוף לשורש הכל. זה ההבנה. עיין בזוהר בבראשית וכל אלמה וכו', אלא ותתא מרש רזה דנקודה אילאה עד סופה דכל דרגין, כולה איהו דה לבושה לדה ודה לדה, דה לגו מנדה ודה לגו מנדה. תרגום: וכל עולם וכו', עליון ותחתון, מראשית סוד נקודה העליונה עד סוף של כל הדרגות, כולם הם זה לבוש זה לזה, זה בתוך זה וזה בתוך זה. למה קוראים לזה לבוש ולמה זה קרה בתוך זה? זה בדיוק העניין. זאת אומרת, הגוף הוא בעצם מלביש את הנשמה, הוא מלביש את הנשמה. זאת אומרת, בתוך כל עולם חי דבר עליון יותר שמקיים אותו מבפנים. כמו שאצל האדם, האדם הוא עולם, כן? שמענו שהאדם הוא עולם קטן והעולם הוא אדם גדול. זאת אומרת, כל דבר מלביש, הכוונה שזה, מה אתה רואה? אתה רואה את הצד הגלוי, הלבוש, נכון? אתה רואה אדם, אתה רואה, אתה רואה את הבגדים שלו, נכון? אתה רואה את הלבוש שלו, יפה, אבל זה לא הוא, זה רק מלביש את החיים הפנימיים שבו. אז אותו דבר, כן? אני רוצה שהעולם התחתון ניזון מהעולם שעד מעליו. נכון. נכון? אבל בתכלס, אנחנו מתורה. זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא הוריד את התורה על הרמה, התחתית כזה יכול. כן. עכשיו, אילו הדבר היה, מבחינת הרגשה, אני מדבר, אם בן אדם לומד תורה עכשיו, הוא לא כך שספר הוא לא מבין כלום, אבל הוא לומד תורה, אז לפי העניין המצב הזה, זה נותן בכל זאת כוח לעולמות העליונים שאמורים לחזק אותו. אבל בן אדם שלמד תורה והבין את הפלפול שיש בתורה, הוא הבין את החידוש, זה מביא לו אור, מה זה גדול, כאילו עוצמה יותר הרבה יותר גדולה. למה? כי הוא תפס את זה כאילו בעולם הכי קטן שלו. זאת אומרת שהייתי מבין שהמזון של העולמות העליונים, מבחינת ההרגשה אני מכוון, הם באים מעולם התחתון, שכאילו הוא הוריד את התורה למטה, אני ניזון מעולם התחתון מהתורה, ואז כשאני מגלה, אני מגלה צינור יותר גדול, ואז הכל הולך למעלה. לא, הקדוש ברוך הוא לא הוריד את התורה למטה. זו הגדרה לא נכונה. הקדוש ברוך הוא הוריד את הלבוש של התורה. יש לתורה לבוש. דיברה תורה כלשון בני אדם. אם הקדוש ברוך הוא לא המלביש את התורה במושגים של העולם הזה, מה היינו רואים? דף לבן. מה אתה רואה? דף לבן. זה הקלף שהסופך כותב עליו. הקלף שהסופך כותב עליו הוא קדוש. יש קדושה בקלף. כי לכן הקלף צריך עיבוד לשמה. צריך לעבד את הקלף, שזאת אומרת, יש לקלף קדושה. כשאתה מנשק ספר תורה, אתה לא מנשק רק את החלק שבו כתוב. יש קדושה, יש קדושה בכל הספר תורה. עכשיו, מה הסופר עושה כשהוא כותב? הוא מסתיר את האור. כל אות זה הסתרת האור. כי אם הוא היה משאיר את הקלף כולו לבן, מה היית רואה? אור. רק אור, לבן. הוא כותב אותיות, הוא מסתיר את האור. בזכות שהוא מסתיר את האור, אתה מבין את הכוונה שיש בתורה. זה נקרא לבוש. האות היא לבוש לאור. אנחנו לא יכולים לקלוט את האור כמו שהוא. כמו שאנחנו לא יכולים להסתכל בשמש, זה רק לדוגמה. צריכים לשים משקפי שמש. זה הלבוש שמאפשר לנו לקלוט את האור. עכשיו, התורה לא ירדה למטה. התורה לא יכולה, התורה זה של הקדוש ברוך הוא. זה חוכמה, זה שכל עליון.
אז מה אנחנו עושים כשאנחנו לומדים תורה? אנחנו מתחברים אל הנשמה של התורה דרך הלבוש שלה. לכן יש דרגות בלימוד התורה. יש אדם שהוא לומד רק את הלבוש והוא חושב שזאת כל התורה, לכן באמת ההבנה שלו היא מאוד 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 מוגבלת. זה כמו שאתה מנסה להבין אדם רק על פי הבגד שלו, מי הוא סוודר אפור. טוב, ושהוא יותר מזה, הוא יותר מסוודר אפור. כן, אבל זה כבר נותן אינדיגציה. כשאתה תראה, אתה למשל, אתה הולך להיפגש עם מישהו, תגיד לי, איך אני יודע מי אתה? פעם ראשונה שאני רואה אותך, תסתכל עליי, תראה אם יש לי סוודר אפור. זה סימן, אבל זה לא הוא. אז זה אותו דבר לגבי התורה. התורה נשארה שייכת לעולם הכי עליון, לעולם האצילות. ואיך אנחנו אומרים את זה? בצורה מאוד ברורה. אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה השם נותן התורה. כשאתה לומד תורה עכשיו, זה הקדוש ברוך הוא שמלמד אותנו. זאת אומרת, זה שייך לעולם העליון. לכן זה פועל על האדם, זה מרומם אותו. למה זה מרומם אותו? כמו שאמרת, כיוון שזה קשור, שקשור לדבר יותר עליון, יותר עליון, יותר עליון, יותר עליון, בסוף, אם אתה עובד עם הצינור בצורה נכונה, אתה תגיע עד לדרגה הכי עליונה. אתה קשור על השם. כי התורה בקצה העליון שלה, היא נשארה שם. זה המדרש המפורסם שמופיע בגמרא במסכת שבת, שכשמשה רבינו בא לקבל את התורה, המלאכים רצו לסחוף אותו. מה זאת אומרת? מה לילוד אישה כאן? מה זאת אומרת? תגיד לי, אתה חושב שאתה בכלל שייך לתורה? אתה שייך לעולם החומר, ילוד אישה. זה עולם החומר. מה אתה עושה פה? אתה בכלל לא שייך. לעולם התורה אתה לא שייך. עכשיו, הגמרא כותבת את טענת המלאכים. למה? כי הם צודקים. אז מה, איך בכל זאת משה רבינו קיבל את התורה? הוא אמר, נכון, אתם צודקים, אתם צודקים, אתם צודקים, אבל אנחנו דווקא צריכים את התורה כדי לרומם את העולם שבו אנחנו נמצאים. אז אני יודע שהקדוש ברוך הוא הלביש את התורה במציאות של העולם שלנו. אז הוא כתב, לא תגנוב, כי יש לנו גנבים, לא תרצף, כי יש לנו רוצחים, לא תנף, כי יש מנעפים. אבל אני יודע שזה שייך לעולם העליון. שרבנו ידע את זה, שהתורה שהוא מקבל היא שייכת לעולם העליון. לכן התורה מתקנת אותנו. אם התורה הייתה יורדת למטה, היא לא הייתה מתקנת אותנו, היא הייתה נשארת איתנו למטה. ולכן כמובן כל לימוד תורה שהוא לא בא מתוך ההכרה הזאת שקצה התורה נשאר מחובר בעולם העליון, כן? זה צחוק. זה צחוק. זה לא נותן לך. אז למה אתה סיפור פה, סיפור פעם? זה. היום זה מאוד באופנה. פותחים ישיבות חילוניות. לא הבנתי מה זה אומר. שהם קוראים טקסט של גמרא. מעניין מאוד. קוראים טקסט של גמרא. ואז מה? אז מה? אתה עכשיו יודע, למדת שוך שנגף את הפרה. ואז מה? אז מה? אז מה? מה, מה, מה? לאן אתה הולך עם זה? מה אתה רוצה לעשות עם זה? מה אתה תעשה עם זה? אתה יודע ששור נגף את הפרה, ואז אתה מבין, זה לא, אתה לא נוגע באלוקות. התורה, מטרתה זה לתת לך מגע עם האלוקות דרך השתלשלות הדבר. לכן בתורה יש פשעה ויש אמז ויש דרש ויש סוד. סוד זה כדי להגיע לעולם העליון. זה הכל דרך הלבוש. אתה צריך דרך הלבוש. אם לא דרך הלבוש, אין לך גישה בכלל. אם התורה לא הייתה את המילה חמור, אתה חושב שהייתה שאברהם אבינו רכב על החמור,
מה, אתה חושב שאתה היית מבין משהו? הכל... על החמור, אחר כך מישהו בא ואומר, לא, מה אתה אומר חמור? החמור של אברהם אבינו זה החמור של משה רבנו, זה החמור של המשיח. מה אתה עושה, צחוק? חמור שחל כל כך הרבה שנים? מה, אתה עושה ממני צחוק? ויש אנשים שאומרים את זה ככה. כן, כן, זה אותו חמור. מה זה אותו חמור? מה אותו חמור? אתה ראית חמור שחי 6,000 שנה? הבנתי. זה לבוש. כן, זה לבוש. והצריכים חכמים שיגלו לנו מה תחת הלבוש. כמו שאמר, אני מסביר בדבורות השם, מה זה החמור הזה שחי 6,000 שנה. אז הוא מסביר לך, הוא אומר, אתה רואה את הלבוש הזה? כן, אבל הלבוש הזה מלביש דבר חי. אז בוא תלמד מה הוא הדבר החי שמתחת ללבוש. זה כמו אדם, אותו דבר. בסדר, פגשת אדם, אמר לך שכדי להכיר אותו אתה צריך לשים לב שיש לו סוודר אפור, וכשאתה פוגש את האדם עם הסוודר האפור אתה לא הולך ואתה לוחץ יד לסוודר. אז אני אומר, או, אני שמח לפגוש אותך. מי זה אותך? מי שבתוך הסוודר. ומי שבתוך הסוודר זה גופו, ומי שבתוך גופו זה נפשו, ומי שבתוך נפשו זה נשמתו. זה כל העניין של התורה. אם אתה לא לומד תורה בצורה כזאת, אתה באמת, אתה לא, מה אתה עושה צחור? זה הכוונה כשאומרים שלא בירכו בתורה תחילה. נכון, בדיוק. שלא בירכו בתורה תחילה, נכון. שלא הבינו שהעניין זה להתחבר אל השם ולא להתחבר אל החוכמה. ולא התגברנו על זה עד היום. עדיין אנחנו, ולכן יש עדיין סמנים של קלקול וחורבן שלא גמרנו לתקן אותם. כי יש אנשים שעדיין מתייחסים ככה לתורה. לא ביחו בתורה תפילה. שיבה חילונית זה רעיון חדש, אבל לא, בכלל לא חדש. אבל זה לא רק חוכמה, הם רוצים לחבר ליהדות בדרך שלהם. אתה לא יודע מה זה יהדות. אתה יודע מה זה יהדות? אני לא יודע מה זה. כן, קו קו. זה אישה, אני רואה את זה כתוב בכל המאמרים. אנחנו רוצים בכל זאת להיות מחוברים ליהדות. מה זה יהדות? טקסטים יהודיים, תרבות יהודית. אני רוצה להיות מחובר אל השם, לא רוצה להיות. לא רוצה יהדות. לא מוכנים לזה. אז זה בסדר, אז השאלה למה זה יביא אותם. אז כן, זה מה זה יביא אותם. אתה רוצה, אתה, זה כמו בכל דבר, אתה רוצה לך למומחים. אם אתה תצטרך רופא, תגיד לי לאיזה רופא אתה הולך. תגיד לך, שמע, פה יש פה שני רופאים, אחד הוא לא רופא מומחה, הוא בקושי מבין משהו ברפואה. פה יש לך את הרופא המומחה. איך אנשים שבמשך אלפי שנים קיבלו את התורה ומסרו את התורה, ויש לך אחד שקם בבוקר אומר, אני תל אביבי, אני יודע להבין את הארמית שבגמרא. טוב, למה את הארמית? כן, בסדר. אז הוא יודע הארמית שבגמרא, ועכשיו הוא מתחיל להגיד מה שעובר לו בראש. בסדר, בסדר, תגיע, אמרת, אבל אתה לא מתחבר אל השם. ואני רואה שבאמת, אני לא רואה אם הם פתאום באים לידי סיפוק, כי הם מחפשים נשמה. אז אתה יכול, אני מבין שהלימוד זכות שלך זה מתוך שלא לשמה, בא לשמה. צריך, זה נכון, אבל צריך לבדוק שזה לא לשמה, שהמטרה היא לשמה. כי יש לשמה שהמטרה שלו היא לא לשמה, אז הוא לא יבוא לשמה. ויש מטרה שלא לשמה, שהמטרה שלו היא לשמה. אבל השם.